כמה אנחנו מתוכנים לוותר. אברהם אביב לא מוכן לוותר על הכל, על הבן שלו. עשרה ניסיונות, שים גם מאה ניסיונות. אלף שיעשו אותו דבר. אין בעיה. לך לך, לך לך. רב, רב. לקחו את אשתי, מה שאתה רוצה. ניעור כסדים. נכנסת לאש. לקחו לי, קח, שחוט אותו. אני קם בבוקר ראשון לעשות את זה. מה קרה? אני הולך אחר הייעוד האמיתי שלי, אני מגן באמת למיצוי האמיתי שלמענו אני נבראתי. להתעסק בשטויות אחרות רבותיי זה להתעסק בסתם, זה לא לא. לא. הלכת לייעוד וחזרת בלי כלום. הלכת לייעוד, אה? הלכת לייעוד, יגידו לך ראש הממשלה, הלכת לייעוד, היית ביהוד לא עשית כלום. היה לך בית כנסת כל יום שלישי לא באת, הלכת לייעוד ולא הגעת לייעוד, אוי לך ביום הדין <laughs> איך יכול להיות שהיית ביהוד ולא הגעת ליהוד שלך, תגיד לי, לא ישאלו? ודאי שישאלו. איך? איך היה לך בית כנסת ליד הבית עשר מטר, חמישים מטר, לא באת לשיעור. כה אמר השם לשכניי הרעים, כל שיש לו בית כנסת בעירו יש שיעור לא בא, למה אתה לא בא? יש לך תירוץ מספיק טוב בשבילך, אני מקווה. גם יגיד אדם, תשמע, אני לא צריך. אתה לא צריך, אתה צריך את זה בשביל אחרים. כשאחר רואה שיש עוד אחד בשיעור, זה עוד כוח, בגללך גם הוא יבוא לשיעור. למה אתה לא בא? אין לי זמן, זה לא תירוץ. זה סקר, זה בלבול מוח. אם לי יש זמן לבוא עד פה, לך יש זמן לבוא מהבית. יש לי ילדים! אח שלי, אני לא מגדל יגואנות, לידיעתך. אין לי בבית לא יגואנות ולא כלבים, יש לי ילדים בדיוק כמו לך ויותר ממך, יותר מכל אחד פה, בן פורת יוסף. אין לי בעיה. אני לא צריך לשבת עם הילדים שלי מה? מה חשבת? אני יושב מרוסק בליל שבת, במוצאי השבת מרוסק, מרוסק ללמוד איתם את מה שאני לא מספיק להדביק איתם כל השבוע הלב שלי נקרע אבא, אין לך זמן בשבילי אבל אני יודע דבר אחד אמר מרן הרב עובדיה, כל היום חונן ומלווה וזרעו לברכה אתה חונן ומלווה לאחרים אל תדאג, אני אדאג לי, לילדים שלך שזרעך יהיה לברכה אני אשמור לך לילדים הילדים וראיתי את זה עין בעין במשך ימי חיי אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, בואנה, יש לך אחריות יש לי אחריות לא רק על עצמי, גם על הסביבה. איך יכול להיות רבותיי, האם זה, אני שואל, האם זה לא שאלה אלינו? איך יכול להיות רבותיי שבית כנסת כזה שהיה מפוצץ מפה לפה בימי שלישי ועכשיו, מדוע באתי ואין איש, אתה חושב שקרחו לו שואל? קראתי ואין עונה? למה אתה לא באת? סלח לי, למה לא הגעת? למה? למה רוב האנשים ביום שלישי הם מחוץ לעיר יהוד והקומץ הקטן זה מיהוד? למה? זה לא שאלה? אני חושב שזו שאלה גדולה מאוד. כל אחד צריך לשאול את עצמו את השאלה הנוקבת הזאת לפני שישאלו אותך. עדיף לשאול את עצמי, מה זה מוסר? אני שואל את עצמי את השאלות לפני שהשם ישאל אותי. איך אמר הרב יוספי, השם ישמע אותו? תחפש את הקדוש ברוך הוא לפני שהוא יחפש אותך, עדיף. <laughs> תחפש את הקדוש ברוך הוא, שהוא לא יצטרך לחפש אותך. בואו נחפש אותו, בואו נשאל את עצמי את השאלות הנוקבות, בואנה. אני יכולתי, רבותיי, אני כבר פה, בן אני הגעתי לפה למצבים שהייתי יושב פה עם עשר אנשים מי היה מחזיק מעמד בדברי? לך הביתה! אני לא נוטש אני לא נוטש איפה שהאחרים סיימו שם אני מתחיל איפה שהאחרים התייאשו משם אני מתחיל את הדרך שלי וככה זה היה התחלה שלי וככה זה יהיה המשך עם זה התחלתי פה עם אותם רבנים שאמרו לי תשמע מה אתה בא לפה שבאתי לפה אתה יהוד חבל לך על הזמן ביהוד לא יהיה לך יעוד אח שלי אמרתי להם איפה שאתם סיימתם שם אני מתחיל וכולם יודעים באמת מה היה פה, ומה יצא מפה בשיאה תשמיא. אז אתה מתייאש, אז אתה לא בא, אז אתה לא מחזק, אז מי יעשה את זה? אני? אני את שלי מנסה לעשות כמו שאני יכול, מה איתך? למה אתה לא מדרבן אחרים להגיע? הלו, הלו, ככה צריך להיות. כמה סיורים כבר יש בעיר הזאת? ספר לי! כמה שיעורים יש בעיר העלובה הזאתי? שנים לא זז פה כלום! לאף אחד זה לא כואב? לקדוש ברוך הוא זה בוכה? רק תמכו ליושב בוכה על הבנים שמסתובבים פה? יש פה עד היום אנשים שלא מבינים, לא יודעים שיש ביהוד 25 שנה שיעור, לא מכירים אותו איך אתה לא עשית את זה? אברהם הלך מעיר לעיר, מה אתה עשית? לא ישאלו אותך? זה מדרש מפורש שישאלו אותך ומי שעומד עם עצמו עם תשובה מוכנה, אשריו ואשר חלקו אני לא יודע אם יש למישהו תשובה כזאת אני לא יודע אם יש למישהו תשובה כזאת רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו צריך להרגיש, הלו זה בנפשנו כל יהודי שיבוא המשיח שלא יזכה יהיה דמו על הראש שלך, וגם דמו אינה נדרש. אתה יכלת להציל אותי, מסתכל עליך ככה. אתה יכלת להציל אותי ואתה לא עשית את זה. אתה יכולת לקרוא לי לשיעור ואתה לא עשית את זה. אתה יכולת להגיד לי בוא, ואתה לא אמרת לי. אבל אמרתי לך פעם אחת, אבל למה לא חזרת להגיד עוד פעם? אם היית הוראה שהולכת ליפול פה פצצת אטום, פצצה שתפיל, היית מבקש פעם אחת מהאנשים לפנות הדרך, או שהיית מתחנן? אני שואל. אתה באמת מבין מה זה גדול המחטיא יותר מן ההורגו? אז היית עושה את זה אבל כנראה שאתה לוקח את מאמר חז"ל כעוד מאמר. תשמע זה מאמר יפה. לא! זה דרך חיים, זו מציאות. תאמין בזה ותחיה את זה. זה אברהם אבינו. רבותיי זה אברהם אבינו שאנחנו אומרים בפרקי אבות חייב! לא צריך, לא כדאי, חייב אדם לומר מתי יגיעו מעשיי. חייב, הלכה בפרקי אבות, חז"ל, תנאים, חייב אדם לומר מתי יגיעו מעשיי. אז מה, אני מחפש את הנוחות שלי? חבר'ה, אם אני הייתי מחפש נוחות, וואו, אתם יודעים כמה קשה לי השיעור במוצאי שבת? רבותיי זה, אני אומר לכם, כל שבוע זה ניסיון מחדש. אין לכם מושג. שבת, שיעור בשעה שתיים, אתה לא מספיק לישון, עד שאתה אוכל, ועד שאתה מדבר דברי תורה ושעה, מרוסק מכל השבוע, די! יאללה! ליל שבת לשבת עם הילדים, ועד שאתה יושב, ובבוקר הלכת לבית כנסת לחזור, לשבת לאכול, ודברי תורה ושירים, ועד שאתה מספיק לישון כבר באים לקרוא לך לשיעור, אתה הולך לשיעור בשעה שתיים, מתחיל שיעור חצי שעה הלכות, שעה דרשה, תסיים, תגמור מנחה, לך הביתה, תעשה תחזור, ערבית, תן להם שיעור עד רבנו תם בבית כנסת. סיים, לך הביתה, תשב עם הילדים, מה שנשאר לך ללמוד, עם זה, עם זה, עם זה, עם כל אחד רב, עם הוא ילמד, יאללה, צא לשיעור בקריית אונו. מה זה, קל? מתי אני מרוסק? אני אומר לכם, אני בא לפעמים, אני בא לפני ההבדלה, אני שוכב על המטה ככה, אני לא יכול לזוז! אבל אני יכול לוותר? אני יכול לא ללכת? יש לי אופציה כזאת? היה לי אפילו <אח> אב ואמינה אחת למיליון לא ללכת, כי אני יודע מה האחריות שלי. אז למה לי יש אחריות ולך לא תהיה אחריות? מה אני <אח> שונה <אח> ממך, <אח> תגיד לי?